סיכום לשיעור מספר 8 בחלק י' ג' עמודים 1000 שנ"א, 1000 שנ"ב. מה למדנו היום? אז הזכרנו היום קצת את השיעור הקודם וראינו שהתיקונים שמתקבלים בראש דאריך, שהוא שורש המחשבה, הם ג' תיקונים עיקריים, שהם נקראים גלגלתא, מוחא דאווירא ומוחא סתימא, שהם מייצבים את הצורה שבה צריך לחשוב. כי זה הראש, ראש צריך לחשוב. כיצד הוא צריך לחשוב? הוא צריך להתחיל עם מציאות של גלגלתא, שהוא לגמרי מנותק מהרצון לקבל, שכולו גר דבינה, וכך הוא מתוקן. הראש השני הוא מוחא דאווירא, שהוא יכול להיות בעולה ויורד, לעתים קשור ולעתים לא קשור. יש לו שני צדדים, כמו משפך, צד רחב וצד צר, צד של דומה לגר דבינה שיכול להיות חסדים, וגם צד שיכול לתת חוכמה. היכולת הזאת שלו, שהוא כמו מסך בעולה ויורד, הוא קיבל את הכוח שלו בהתחלה מהמסך של הריחנפין, של עתיק, ולאחר מכן הוא קיבל את הכוח שלו מתפארת. והמוח השלישי הוא מוח הסתימה, שהתפקיד שלו במוחין זה כמו תודעה נקבית, שהמחשבה היא מחשבה פרקטית, איך להתפשט לגוף, איך לתת את האורות. הם גם מתחלקים למם למד צדי, שמם נקרא מקיף גדול, למד נקרא מקיף קטן, וצדיק נקרא אור פנימי, שדרכו צריכה להינתן ההערה. עוד מספר לנו שלעתיק יש בית בחינות. בחינה אחת של צמצום א' ובחינה אחת של צמצום ב'. צמצום א' זה מכיוון שהוא צריך להיות מקושר לגלגלתא, הפסג, לעולם אדם הקדמון, כי הוא המחבר את כל עולם הצילות לעולם אדם הקדמון. אבל מבחינת העולם הצילות שמלביש עליו ומגלה אותו, הוא חייב להיות בצמצום ב', לכן יש לו את שתי ההבחנות האלה, גם של צמצום א' וגם של צמצום ב'. כל מה שאנחנו מדברים פה הוא רק מצמצום ב' ולא מצמצום א'. זאת אומרת ששורשי המחשבה של האדם עד גמר תיקון צריכים להיות רק משורשים של צמצום ב' ולא מצמצום א'. לכן יש דברים שבהם אנחנו לא נוכל לפעול את המחשבה, למשל של לקבל בעל מנת להשפיע, אלא נצטרך לפעול רק לפי צורת המחשבה הזאת של צמצום ב', כמו שאמרנו קודם, את שורשי המחשבה. והמחשבה הזאת של צמצום ב' מתחלקת, ואומר שהראש של הריחנפין מלביש על האוזן חותם פה של עתיק. זה אומר שהראש הוא ראש קטן, הוא לא ראש שלם, אי אפשר להבין הכל, אי אפשר גם לקבל את ההערה השלמה. תמיד הידיעה תהיה חסרה, תמיד ההערה תהיה לא שלמה. אנחנו אף פעם לא נוכל להגיע לשלמות מוחלטת, כי אנחנו בזמן תיקון. ולכן תמיד יהיה חיסרון. אחד הדברים שצריכים לדעת אם כך, שבדרך תמיד יש חיסרון, לא מגיעים לשלמות, עד שלא נגיע לקבלת האור השלם במדרגה, כמו שהיה באינסוף. וזה יהיה רק בגמר תיקון, לכן עד אז צריך לקבל באופן חלקי. לכן הראש הוא רק של החב, ויש רק 7 כלים. על זה אומר על הריחנפין, שהוא מבחינת 9 בחינות, ולא 10. על זה שואל בעל הסולם, איך יכול להיות? כתוב 10 ולא 11 בספר היצירה. והוא עונה על זה, שאין הכוונה שאין 10 ספירות, רק 10 ספירות לא משתמשים במלכות של צמצום א', דהיינו עתיק, יש לו מלכות של צמצום א', אבל הוא לא נותן אותה לשימוש לעולם הצילות, אי אפשר לגלות אותה, כי אם יגלו אותה תהיה עוד פעם שבירה. אז היא נגנזה ברדה בסוד אבן מעשו הבונים, ונשתמש בה רק בגמר תיקון. קודם נעשה את התיקון של לתת ראשונות, ורק לאחר מכן נוכל לבוא לעשות את התיקון השלם. אז זו הייתה נקודה אחת חשובה, שאנחנו מבינים את מסגרת הלימוד שלנו.
מסגרת הלימוד שלנו היא במסגרת צמצום ב', ותמיד נחשוב מצמצום ב' ולא מצמצום א', כי כל שורשי המחשבה באים רק מהאחפ של עתיק הקדישה, ולא מגלגלת ועיניים שלו. זה הבנו. הלאה, עוד הבנה, דע לך, שכל אחד מהמוחין האלו שיש, שנקראים גלגלת, מוח הדאווירה ומוח הסתימה, כל אחד מהם הוא גם מחולק לשלוש, ובכל אחד יש גם עצם והתקללות. אז כמו שראינו, שמצד הרשימות, מצד המה, כתר, מצד צמצום ב' משתמש רק בגלגלת הביניים שלו. למדנו שריחן פינו מבחינת חוכמה, זה נכון, אבל הוא קיבל תיקונים מהחף של עתיק. זה החף של כתר. לכן מצד זה גם הוא נחשב לכתר. והוא קיבל את התיקונים שלו מהחף דה כתר. הוא גם מצד המה לקח לתקן את החף דה כתר. זה נקודה אחת. נקודה השנייה שלמדנו, שגם גלגלת, מוח הסתימה, מוח הדאווירה ומוח הסתימה, כל אחד מהם מתחלק לשלוש, לעצם והתקללות. הגלגלת דגלגלת הוא עצם, והמוח הדאווירה ומוח הסתימה התקללות, וכן מוח הדאווירה ומוח הסתימה בהתאמה. עוד נקודה שדענו בה, אבל היא לא נקודה שצריך להתעכב עליה הרבה, למדנו שאבא ואמא, או גלגלת, כנגד אב, מוח הדאווירה כנגד צג וכנגד יסוד, הוא נקרא גם מקיף קטן, ומוח הסתימה הוא כנגד זירן וכנגד מה. אז הוא אמר, שאל פה שאלה, אמר זה לא כל כך ברור. למה זה לא ברור? כי למדנו שגלגלת מוח הדאווירה ומוח הסתימה הם כנגד אב, צג, מה, חיה, נשמה ורוח. ופה הוא אמר לנו שהם כנגד נשמה, רוח ונפש. אז הוא נתן לנו על זה תשובה, שמצד הכלים הם רק נשמה, רוח, נפש. מצד האורות המתלבשים בכלים אין יותר מנפש, רוח ונשמה, והוא קורא לכלים על שם האורות המלבשים בהם, לכן מצד הכלים הוא קורא להם רק נשמה, רוח, נפש. אבל היות והנשמה קיבלה תפקיד לתת אור חיה, אפילו שזה עובר ברק בדרך מעבר, לכן הוא קורא לה פרצוף אב וחיה. והאמת היא שלחלק השני של הנשמה, שהיא מתחלקת לשתיים, אז חיה זה חלק אחד של הנשמה. והזד של הנשמה, הוא הופך להיות הנשמה. והרוח ונפש, הם משפיעים את בחינת הרוח ובחינת המה. לכן, מצד השפעת האורות, אז הוא קורא לגלגלת מוח הדאווירה ומוח הסתימה, אב צג מה. מצד הכלים הם נשמה, רוח, נפש, צריך לא להתבלבל, לראות מתי מדברים על מה. כן. אפשר לומר שכל עולם הצילות הוא בחינת חוכמה ביחס לאק, אז לכן יתחיל מחוכמה. אז למה הוא קורא להם נשמה, רוח, נפש? זה מצד הכלים של צמצום ב'. נכון, אז מצד הכלים באמת הוא קורא להם ככה, פה זה מצד השפעת האורות. אוקיי, כי אין בהם חיה, זה קצת בעיה. סיכום בנקודות. סיכום בנקודות לחלק י' ג' עמודים אלף שין י' אלף שין י' ב' שהוא מספר 8. נקודה ראשונה, כל ג' הראשים דרך אנפין הם מלבישים ומגלים רק את החפ דעתיק. נקודה שנייה, עתיק יש בו צמצום א' וצמצום ב'. ההלבשה של פרצופי הצילות הוא לענייננו ראש דאריך, הוא רק על בחינת צמצום ב' שבעתיק. נקודה הבאה, כל שורשי המחשבה בנויים רק על צמצום ב',
ולא כלל על צמצום א'. נקודה הבאה, כל אחד מהראשים של הרחפין כלול גם מהראשים האחרים, כאשר לכל אחד מהם יש עצם והתכללות, וכן עצמות וכלים, ובכך הם י"ח בחינות בכלל הראשים. נקודה הבאה, מצד הכלים, מצד הכלים קורא לגימל הראשים נשמה, רוח ונפש, ומצד השפעת האורות קורא להם חיה, נשמה ורוח, או אב, סג, מה. כאשר מבחינת נשמה מתחלקת לחיה ונשמה, כנגד גר דבינה וזה דבינה, ורוח נפש הם כנגד רוח. עד כאן היום, תודה רבה.